ערב טוב, והערב בתוכניתנו כלבו יחיאל שערוריה בכפר עדיאל באשלים. יצאנו לצלם במשרדי עמותת האלים, השעה 8 בערב, כרגע אין כאן אף אחד. עכשיו תגובה! מה לא יצא להם פה? איפה הוא? שנה שלמה זה ככה. איך יכול להיות שהיא לא משלמת שקל כל השנה? איך? אפשר. טרגדיה. זה הדבר המשותף הבולט לעין בשלושת העדויות ששמענו. סטודנט קשה יום מיישוב בדרום הארץ המגלה לחרדתו כי האישה איתה הוא חי אינה נושאת בנטל תשלום שכר הדירה. אישה צעירה בשיא בשלותה המינית שאינה באה לסיפוקה בעוד עדר של גברים צעירים עומד מנגד וטומן ידו בצלחת. השחתה פושעת של מאות קילוגרמים של פרי התשוקה, הגדל פרא. אבל זה לא הקשר היחיד בין שלושת המקרים. האחראי למצב של האומללים האלה ועוד רבים אחרים הוא האיש הזה. זהו מתי דנינו מטבריה, המכנה עצמו מתן דהן. האיש שלמוצא פיו המתינו אנשים פשוטים וחשובים כאחד. הערב, מעגל השתיקה מסביבו של הפסיכופת המסוכן נשבר. שנה אני אוכל רק גרגירים וזרעונים, שנה. את הנשמה נתתי בשביל להאכיל אותה, שנה. חצי שנה רקדתי במועדונים בספרד בשביל לגרד איזה כמה פזות. ובשביל מה? בשביל מה? ככה אני צריך לגלות? תגיד לי, אני צריך ללכת לשירן שתגלה לי שהבת זונה הזאת לא משלמת שקל? אם הייתי יודע שהבת זונה הזאת לא משלמת אפילו שקל, הייתי מעיף פה קבבים לאוויר. צמק. תראה, החיים בדרום לגמרי לא קלים. כסף פה לא צומח על העצים. אבל תראה, אני לגמרי שלמה עם עצמי, היה לי פה מדהים. תראה, דוגמנית אני בטוח לא, אף פעם גם לא הייתי, אבל מדי פעם היה לי איזה הזמנה לבירה, צביתה בתחת, איזה סידור מזדמן. מאז שהגעתי לפה עם כל החלק האשכנזים האלה, כלום, מת. וזה לא שלא ניסיתי, יצאתי החוצה עם גוזייה, איזה בוקסר, משהו, אבל כלום, מת, כולם פה מתים. אני לא מבין מה אתה מנסה לרמוז. אין שום דבר חריג מההתנהגות של הבונים בכפר הזה. מריץ, תכבד את האור. אין בעיה, מותק. אכן תמונות קשות. צוות כלבו יחיאל פנה לעזרתו של פרופסור תמיר אשכנזי, מומחה בעל שם עולמי. פרופסור תמיר אשכנזי הקדיש את חייו לחקר הפיזיולוגי של האשך, התמיר. אליך, תמיר. גוטה נחט. ובכן, פרי הפסיפלורה, הגנוס פסיפלורוס פסיפלורוס, הידוע גם כפרי התאווה, שלא בכדי, כי הרי הוא מספק תאווה למין הנשי, אך גוזל אותה מן המין הגברי. פרי הפסיפלורה מכיל את החומר... סליחה רגע. הלו? פרופסור תמיר מדבר? מר גליקסמן, אני אמרתי לך 1000 פעמים, אם יש לך אשך תמיר אחד, הרי די שיש לך 2 אשכים כדי שזה לא ישנה דבר. מר גליקסמן מדבר בפגישה. גבר הצורך פסיפלורות למכביר, שלו יתנהג בצורה הבאה. תחילה יעלה, לאחר מכן יצנח, לאחר מכן יעלה, לאחר מכן יצנח, ולאחר מכן יצנח ללא תקומה. בחזרה אליך. ובכן, לפי המניפסט, הבורגנות שמה לה כמטרה לשעבד את מעמד הפועלים, ואילו הפרולטריון בא כטרור. החיים, מבחן החיים אכן הוכיח זאת. מעניין מאוד.
מעניין מאוד. עמית, קניתי מסלול חדש, תריח. לא שאני עסוק עכשיו עם ועד, זה לא יכול לחכות כזה כמה דקות, באמת. גובה מעובה 8.6 סנטימטר, 13. פשוט לא יאומן, הגברים בכפר הזה. גם אם נשפוך לעצמי דלי של אקונומיקה, זה לא יזיז להם. אם את צריכה אקונומיקה, את יכולה לקחת מאצלי בבית מתחת לכיור. זה אני. מי הוא אותו מתי דנינו מטבריה? כיצד הוא מחזיק בעצם בגורלם של צעירים וצעירות אומללים אלו? בארבעת החודשים האחרונים עקבה מערכת כל בו יחיאל אחרי פועלו של האיש. הממצאים הנחשפים הערב לראשונה השאירו גם את אנשי המערכת הוותיקים ביותר, שמוטי לסת. סמך, את עברת חוויה לא קלה בעמותה. ספרי לנו על החוויה שעברת. כשהגעתי לעמותה הייתי ילדה, קטנה בת 22, מבולבלת. עבדתי בביטחון של האוניברסיטה בשביל לחסוך לעצמי כמה שקלים לממן את עצמי. יום אחד הסתובבתי פה על הדקים, אני והכלבה שלי. פתאום הזמין אותי מתי, אמרה לי, בואי למשחק, נשב קצת, נדבר. באתי, התיישבתי, בחור כריזמטי. התחלנו לדבר, פתאום הוא אמר, את לא חייבת לשלם שכר דירה. הופתעתי ממש. פתאום הוא התחיל לדבר, להתנהג ממש מוזר, לרמוז לי כל מיני דברים מוזרים. די, ממש קשה לי לדבר על זה. פתאום שם לי יד על צעק, את לא חייבת לשלם יותר. ואז פתאום אני קולטת, גרר בי עליי. הרגשתי שכל הגוף שלי משותק כבר לא יכולה להתנגד לו. אבל למה בתחת? למה? יאללה, לא מבינה למה זה לוקח כך הרבה זמן היום. זה כבר ממש בלתי נסבל. טוב? זה מספר רץ. 72. נראה לי ש... 72. אולי נשאל אותו... לא, אני נכנסת. שלי אתם יכולים להיכנס ביחד. עכשיו מה, ביחד? כן? לפעמים היו 3, לפעמים היו 10. הוא המאהב המושלם. אף פעם לא הספיק לו. ביקש ממני להפתיע אותו עם קעקוע. מאז שאני בכפר והתחברתי לפסיפלאות הרקובות האלה, הדבר היחיד שבא לי לעשות זה לשחק עם המקדחה של דרור. הוא אמר לי, כדאי לך, זה טוב, זה בריא. קח אחת, מה זה משנה? תנסה. אבל מאז זה לא אותו דבר. מה שנשאר לי, רק את זה. שמע, דתייה, לא דתייה. מתי דנינו זה מתי דנינו.